אז השם האונייה שלך. האונייה סמירנה. כן, בעברית קראו לזה מקס נורדו. מה חשבת שהייתה על אונייה? חשבת שהיא קראה משהו? חדת משהו או ש... אנחנו, האמת שאנחנו לא ידענו שיקרה משהו, כיוון ש... אנחנו לא ידענו שפה האנגלים לא נותנים להיכנס. שלא ידעתם? ואנחנו הגענו לטורקיה. בטורקיה האונייה עצרה. כדי... אתם לא ידעתם לארץ? הגענו לארץ, אבל נוסעים דרך, עוברים את הדרדנלים וחנינו בנמל של טורקיה ושמה הודיעו לנו, זאת אומרת לא לנו, הודיעו את זה לאנשים שהובילו את האונייה. הרי היו על האונייה, היו ישראלים שהם הובילו מרומניה, הגניבו דרך טורקיה את הישראלים, את האוניות, אוניית מפילים. שם הודיעו לנו לא לעצור בשום מקום, להמשיך, כי כבר מחפשים אותנו. האונייה שעתה איזה חצי יום. לא הרבה? לא, לא הרבה. ואז מטוס אחד חג מעל האונייה. גילה אותנו ודיווח למשטרת, למשטרה בארץ, לאנגלים, וכעבור שעה, שעתיים הגיעה משחטת בריטית אשר ליוותה אותנו לכיוון חיפה. לנמל. הם הביאו אתכם למחנה מעצר? רגע. כשהגענו לחיפה, זה כבר היה בסביבות לקראת הצהריים. התחילו להוריד אותנו באוניות, באוטובוסים, מהאונייה באוטובוסים, ולקחו אותנו למחנה עתלית. אנחנו שם. כן. הנה, גם אני הייתי שם. הלכתי לראות. הוריד אותנו מהאונייה לאוטובוסים. כמובן שחיפה כולה ידעה שהגיעה האונייה עם עולים. והיו סבתות שעמדו על יד השער של הנמל וחילקו לנו סנדוויצ'ים. כשאני ניגשתי לחלון לקחת סנדוויץ', אז הייתה שחת שהיא נתנה לי את הסנדוויץ', היא אומרת, רגע, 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 קח עוד אחד. אני אומר, לא, לא צריך, זה מספיק לי. לא, לא, אתה חייב לאכול. כך נראיתי שהיא אמרה לי, אתה חייב לאכול הרבה. כן? הגענו למחנה מעפילים, עתלית. והתנאים שם היו טובים? התנאים היו טובים, מה זה נקרא טובים. היה צריף סגור מסביב. כדאי לך, אם הייתם שם, אז כדאי ראיתם. אז ראיתם את הכל. היינו בתוך הצריף, היה חדר אוכל. היינו שם בערך חודש, פחות מחודש, הגיע אלינו ישראלי, שהוא אחרי זה היה המדריך שלי, במורה שלנו בנירם. הוא בא לרכז קבוצה של נוער ולקחת אותנו לעליית הנוער. עליית הנוער זה תנועה, זה בית ספר של המדינה שלימדו, פיזרו אותם בתוך הקיבוצים, ושם למדנו שנתיים. והייתה לך משפחה שם, או חברים, היו לך הרבה חברים? איפה? בנירם? כן.
באונייה. האמת היא שלי, אני לא ראיתי כמעט את כל האונייה, כל השייט. היה לי מודח שהוא טייל והוא רץ בכל פינה. אנחנו היינו שני אחים שעלינו ארצה באותו הזמן. אז היית איתו? אנחנו... הוא היה... אני הרי לא הרגשתי טוב, אותי שמו בתחתית האונייה. אז כל הגלים, והאונייה הייתה קטנה, עלו והכניסו לתוך האונייה הזו, שהיא בקושי יכולה לקלוט 1,000 איש, היו יותר מ-2,000 איש בתוך האונייה. אנחנו שכבנו כשהיינו רוצים. זה היה בבטן האונייה עשו מיטות, בין מיטה למיטה, זה היה 40-50 סנטימטר. כשהייתי צריך לצאת, אז הייתי מודיע לזה אני יוצא ולזה אני יוצא, וזכה לחוצה למטה, וכך הייתי חוזר למיטה. כן? והיות והייתי בתחתית האונייה, למרות שהייתה, הייתי גם... המיטה שלי הייתה בגובה של שתי שורות או שלוש, אבל אני הרגשתי מאוד לא טוב, אני נמצאתי כל הדרך. כל הדרך עד לחיפה ועד... הרעיון של האונייה. כן, תכף אני אראה לכם את האונייה. יש לי שאלה. במחנה מעצר. כן. אז פחדת? חששת שקרה בגרמניה? לא, לא פחדת. לא פחדנו, כי לא, אנחנו לא הבנו הרבה שהיה צריך לפחד מהאנגלים. ברגע שהורידו אותנו כבר מהאונייה למחנה, לא פחדנו. האוניות שאחרינו הגיעו, נניח, אוניית ההגנה ועוד ספינות כאלה, הם לא הספיקו לרדת לנמל. מלב ים הורידו אותם ישר לקפריסין. אז כבר הוקמו המחנות בקפריסין והורידו את העולים. ההורים שלי, זיכרונם לברכה, גם הם הגיעו, והם הגיעו אבל לקפריסין. אז אתם, מאז כאילו, אתם נפגשתם, ההורים שלך... לא, הם אחרי תקופת מה הם הגיעו לארץ. הם הגיעו? כן. ואתם נפגשתם לארץ? אבל הם היו שם איזה חצי שנה. בגלל שהם היו מבוגרים יותר, אז לא החזיקו אותם עד הסוף. לרוב הצעירים וכל אלה, כל ה... החזיקו אותם כמעט שנה בקפריסין. יש לי עוד שאלה. אתם ברחתם מהמחנה מעצר או ש... לא, לא, לא. לא, אף אחד גם לא ניסה, למרות ששמעתי סיפורים מאח שלי. היה יותר גדול ממך? היה, בטח, הוא היה יותר גדול והוא הגיע לארץ, הוא הגיע לארץ ב-39. הוא גם היה בתנועת גורדוניה, והוא הגיע לטורקיה, ומטורקיה הוא הגיע לארץ ישראל דרך לבנון, ברגל. מטורקיה עד ארץ ישראל הוא הגיע ברגל. זה המון, כמה זה בערך? נכון, אני לא יודע כמה זמן וכמה זה, אבל הוא כל הזמן הלך ברגל. הרבה זמן? והיום הוא כבר, אבל הוא היה אחרי זה חבר חניתה. זה בדיוק בערך המקום שהוא הגיע כשהוא הלך מטורקיה. אלוניה. כאילו היה לכם אוכל והיה לכם... היה אוכל. הרבה? או קצת? אני לא יודע אם היה הרבה או לא. אני אומר שאני לא כל כך אכלתי. לא עליתי לאונייה. אני כל הזמן... לא הייתי רעב, אני אגיד לך למה. כי אחי הקטן, הצעיר, ממני... הוא היה שני אחים נצאנו. ההורים שלי לא נתנו לנסוע לאחד מאיתנו בלי השני. אז בתנועה אני הייתי צריך להישאר ברומניה, בעיר שלנו, והוא לעלות. אז אמרו לי, לא, הוא יעלה אם אתה תעלה גם. וככה באנו לתנועת גורדוניה, וסיפרתי את הסיפור. והם אמרו, אתה יודע מה, סע,
אם תהיה לך אפשרות לעלות לאונייה, תראה מה יכול להיות. וכך עלינו. ומבחינת האוכל, אני חושב שהיה מספיק. אני... אתה הרי... בצבא? אני הייתי בצבא, כן. לא, סבא. איך? סבא. היה לך מספיק אוכל בשבילך? אני חושב שכן היה. הרגיש לא טוב, הוא לא רואה אחד לאכול. אני לא אכלתי הרבה. כשאני ירד, אני אומר לך, אני סיפרתי לך קודם שירדנו מהאונייה, אז על יד השער האוטובוס נעצר, והנשות חיפה נתנו סנדוויץ'ים דרך החלון. כשאני קמתי מהכיסא השני, אני פה קמתי כדי לקחת את הסנדוויץ', אז האישה אמרה, רגע, רגע, אתה צריך שניים. למה? בגלל זה שלא נראיתי טוב, הייתי רזה, חיוור, אפשר לומר אפילו כמו שהאנשים שראית בתמונה של המחנות. ובמהלך ההפלגה, אז כאילו אתה התחברת עם עוד כל מיני אנשים? אני לא יכולתי להתחבר, ואני אסביר לך למה. הסברתי קודם, אני כל הזמן רק הקלתי. כי המיקום שלי, קודם כל האונייה הייתה צפופה, מאוד. עד היום אחי תמיד אומר לו, אני שירתתי אותך. כל הזמן הוא רץ הביא לו שקיות בשביל ההקעה. אחר כך שהם הגיעו למחנה, אז כאילו אחיו היה משהו חולה או זה, אז הוא לא הסתכל עליו. מבינה? ככה זה. ככה אני הרגשתי.